בית הספר שלי זה חברות וכבוד, בבית הספר שלי... קוראים לי פרוינד איקה. אורן כהן, הבן של איקה. קוראים לי שלם כהן. אני למדתי בבית ספר קריית עמל. גם אני למדתי בבית ספר קריית עמל. אני לומד בכיתה ז'. בבית ספר קריית עמל לומדים מעל 450 תלמידים ב-18 כיתות, מהן 2 רב גילאיות. בית ספר קריית עמל הוא בית ספר שמח. הייחודיות שלו היא סביבה, מדעים וחקלאות. התלמידים, המורים וההנהלה שותפים ליצירה של קהילה שנשענת על עקרונות סביבתיים בני קיימא, קהילה שדואגת ומחויבת לסביבה, לבעיות שיש בסביבה, ויש לה את המיומנויות, את הידע, את הרצון לטפח ולפתח את הסביבה. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים בחונכות אנחנו בעצם עובדים עם החניכים שלנו מכיתה א', בחווה מסבירים להם איך לטפל בצמחים ובחיות, והם מבשלים איתם בעיקר. היא מסבירה לנו איך שותלים את הצמחים ואיך מכינים הרבה דברים בחווה. כל כיתות בית הספר, החל מא' עד ו', כולל 2 כיתות חינוך מיוחד, מגיעות לחווה 2 שבועיות. לפי מה שאני חושבת, המטרה של החווה היא בעצם ללמד אותנו קצת לצאת מהמסגרת של בית ספר והמסגרת של הלימודים, ובעצם לדעת איך לעבוד עם הידיים, איך לשתול צמחים, לדעת איך קוראים להם, לטפל בהם. יחד עם החווה החקלאית בנינו תוכנית ספירלית מכיתות א' עד ו', בנושאים של צמחייה, חקלאות מקיימת, אורח חיים בריא, בעלי חיים, והתוכנית הזאת כוללת עבודת כפיים, עבודה עם הידיים, עבודה מעשית, למידה עיונית, פעילויות של חקר וסדנאות. יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. השבוע שבו חל ט"ו בשבט הוא הזדמנות נוספת בשבילנו לעסוק בנושאים סביבתיים, ואנחנו קוראים לו שבוע ירוק. בשבוע הזה אנחנו עורכים טיולים לסביבה הקרובה, אוכלים ארוחת בוקר של בריאות, יום שלם מוקדש ליום מתמטיקה שנקרא ט"ו בשבטיקה. השנה בית הספר נטל חלק באירוע שיא בנושא שנקרא עכשיו הכדור בידיים שלנו, שבו התנסו התלמידים בעשייה למען הסביבה. בשבוע שעבר גילינו פה עוד פעם ביצים של ירגזים כאן. אנחנו ממש מצליחים לגדל פה משפחות של ירגזים. זו כבר בעצם המשפחה השלישית שבוחרת לקנן אצלנו בתוך התיבת כינון. במסגרת שיעורי העשרה סביבתית, אני מלמד כאן את הילדים יש טבע בעונתו, חרקים והחי מתחת לאבן, צפרות, ושכבה ד' מתעסקת עם סביבה. בבית הספר קריית עמל יש 3 תחומי תרפיות, טיפול בתנועה, טיפול באומנות וטיפול בעזרת בעלי חיים. גם בחינוך הרגיל הילדים יכולים להיעזר ולהתמך במצב של קושי. אנחנו יודעים שכמעט אין ילד שלא נזקק ולא מתקשה. במערך הטיפולי בבית הספר יש גם יועצת, יש פסיכולוגית כמובן, וביחד עם רכזת תחום הפרט אנחנו מייעדים לכל ילד את הדבר שהכי יכול לסייע עבורו. בבית ספר יש מסגרות העשרה, חלקן מטפחות מצוינות, יש לנו מצוינות באנגלית, מצוינות בחווה, הצטרפנו למצוינות 2000, מצוינות במתמטיקה ומדעים. תוכנית הנותנת מענה לתלמידים ויוצרת תרבות של מצוינות בית ספרית. התוכנית פועלת בכיתות A, השאיפה היא להרחיב את התוכנית לכיתות נוספות. אחת המטרות של התוכנית היא להעניק לתלמידים מיומנויות של למידה וחקר לפיתוח חשיבה מתמטית ומדעית, לטפח את התלמיד כאדם חושב, יוזם ויוצר ולעורר את סקרנותו. מה שאנחנו עושים זה אורית חילקה לנו 2 מגנטים עם 2 מדבקות. אורית אמרה לנו לשים את המדבקות בצד שהמגנט מתנגד למגנט השני בצורה כזאת. היא אמרה שהולכים לעשות קפיצה לרוחק של מגנטים. תלמידי כיתות ו' משתתפים בכל שנה בפרויקט חונכות. כיתה ו' חונכים את כיתות א'. השנה אנו תלמידי ו' 3 חונכים את תלמידי כיתה א' 3. אנו עורכים קבלות שבת משותפות, פעילויות בחווה החקלאית, וכמו שאתם רואים, גם חונכות בספרייה.
תלמידי כיתה ו' קוראים ספרים לתלמידי כיתות א'. בגן פחדתי שהמעבר לבית הספר יהיה קשה, ולא רציתי לעבור לבית הספר כי חשבתי שלא יהיו לי חברים. ובזכות החונכת שלי הצלחתי להתגבר על הפחדים, ולא הייתי מצליחה להתרגל לבית הספר בלעדיה.